קצת היסטוריה. אני רוצה לקחת אתכן 10 שנים אחורה. הייתי 6 שנים בתפקיד ניהולי בכיר בחברה מובילה, כשבכיסי הישגים מרשימים. נכנסתי לחברה שאיבדה בין לילה מחצית מלקוחותיה, והובלתי מהלכים שהביאו להחזרתם. קיבלתי לידיי מחלקה קטנה עם משימות טקטיות, והפכתי אותה ליחידה האסטרטגית בארגון. הקמתי בחברה ענף פעילות חדש שלימים מהווה מקור ההכנסה העיקרי של החברה. אבל אני לא מספרת לכם את זה כאן כדי להתפאר או להשוויץ, אלא כדי לומר שאם הייתי מנהלת אז, בכלים שיש לי היום, הייתי מכפילה את ההישגים שלי וגם מאושרת יותר. את כל זה לא למדתי במחקרים או באקדמיה, אלא על בשרי. אני יכולה לומר לכן איך עושים את זה, אבל לפני כן אני רוצה לספר לכן את הסיפור שלי. השנה היא 2005, אני נכנסת למעלית, בדרך לקומת ההנהלה, לפרזנטציה לחברי הדירקטוריון, מושיטה את היד ללחוץ על הכפתור לקומה, ולא מצליחה. אני מרגישה שחצי הגוף הימני שלי משותק. אני מבועלת עד אימה, אבל חייבת להמשיך, אין ברירה. לחצתי ביד השנייה, עליתי במעלית, נכנסתי בצעדים מדודים לחדר הישיבות, ונתתי את השואו שלי מבלי שראו עליי דבר. אין לי מושג מאיפה הגיע הכוח לעמוד בזה, אבל כל אחת מכן מכירה מצבים שבהם אנחנו מנטרלות את מה שקורה לנו וממשיכות הלאה כאילו כלום. אני רוצה לדבר איתכן היום על האוטומט הזה, האוטומט שעליו אנחנו משלמות מחיר כל יום. תכלס, כולנו יכולנו להיות חברות של כבוד בארגון כבדי השמיעה בכל, כי כשחושבים על זה, פיתחנו חרשות תמידית. אנחנו מיומנות בלא להקשיב לאיתותים שבאים מתוכנו. וגם אם היינו משתמשות במכשירי השמיעה המתקדמים ביותר, כל מה שהיינו שומעות זה את רשימת המשימות שמונחת לנו על השולחן. אני רוצה לספר ולהתחיל בילדות שלי. מגיל 0 לימדו אותי שאני צריכה להיות מושלמת בהכל, כדי שגם אצליח בקריירה, גם אמצא בעל למופת, ולימים גם אהיה אימא מסורה. כל מה שנדרש כדי שההורים שלי יוכלו להתגאות בי. ולא רק הם, גם המשפחה, המורים, השכנים, סתם אנשים שעוברים ברחוב. בגיל צעיר מאוד הפכתי להיות עבד של רושם חיצוני. וכשהתחלתי את הקריירה כבר היו תבועות בי כל התכונות שדרושות להצלחה בעולם הגברי. הייתי משימתית, קרת רוח, מוכוונת הוצאות וכוחנית במידה הראויה כדי להתקדם מהר. דקה אחרי שקיבלתי את התפקיד הנחשק שלי מה עשיתי, הזזתי את כל השמלות הנשיות מהארון והחלפתי אותן בחליפות מחויתות, בצבעי אפור ושחור, מקסימום ירוק זית. האמת זה עבד לי. בגיל 30 ומשהו כבר ניהלתי עשרות אנשים, עשרות מיליוני שקלים, הייתי חברת ההנהלה הצעירה ביותר, ולאורך כל הדרך הקפדתי על הרושם שאני יוצרת ובמה שאנשים אחרים נחשבים, חושבים שאני. לאורך כל הזמן הזה שכחתי להשקיע ביחסים שביני וביני. התרחקתי מעצמי כל כך שאם הייתי צריכה להגיד מי אני, הייתי עונה ברשימת התפקידים הרשמית שלי. ובסדר הזה. מנהלת ב, אימא של, אשתו של. אבל אם הייתן שואלות אותי אז, מה התשוקות שלי? מה מצחיק אותי? מה גורם לי לדמוע? הייתי נעלמת דום. ואז, בשיא הריחוק מעצמי, הגיע המשבר החיצוני. זה שחבריי קוראים לו משבר המעלית. אחרי השיתוק המפורסם, המשיכו כאבים מפחידים, וכל כמה שניסיתי לחזור לשגרה ולהחזיק את הרושם החיצוני שעבדתי עליו כל כך קשה, הגוף שלי בגד בי. הוא לא אפשר לי יותר לגלות חוזק. לא הצלחתי לבצע אפילו משימות פשוטות. עברתי ממצב של שליטה מוחלטת בחיי לחוסר שליטה עצום עד כאב. אתם יודעות, עד לאותו זמן הכרתי 2 סוגי רופאים. כשהשפעת הולכים לרופא משפחה. פעם בשנה הולכים לגינקולוג. פתאום נאלצתי ללמוד שמות של רופאים עם המון אותיות, שמות שלא שמעתי מעולם כמו אוסטאופת,
נוירו-אימונולוג, נוירו-כירורג. אני באתי אליהם וביקשתי רק שיקחו את הכאב. הם הכריזו עליי כטוטלוס. הייתי שבר גופני, נפשי ורגשי, ולא היה לי מושג מה לעשות עם זה. נותרתי ערומה מכל מה שבניתי במשך שנים, כואבת ונאבקת בחרדות. ואז מתוך תחושת האנונים הגדולה, הסכמתי לוותר על השליטה, הסכמתי לוותר על החוויה המוכרת כל כך של יודעת. בשיא השפל, הרגשתי שאין לי ברירה. אני צריכה להציל את עצמי ממוות פשוטו כמשמעו. אז קודם כל עזבתי את העבודה. התנתקתי מחברים. התגרשתי. פירקתי את כל הזהות העצמית שלי, ונאלצתי לבקש עזרה מאחרים, ובמיוחד במיוחד להשקיע את מרצי בהתבוננות אמיצה פנימה. ותאמינו לי, עם מה שהיה שם, היה דרוש אומץ רב. הסתבר לי שאני לא לבד. כ-60% מהאנשים בעולם המערבי חוות משבר משמעותי במהלך חייהן. אפילו נתנו לזה כותרת מבטיחה. משבר גיל ה-40. לימדו אותנו שזה פשוט קורה, אז אין מה להתעסק עם זה. אולי לקרוא כמה ספרי הדרכה או לראות כמה רומנים וסרטים בעניין. אבל אני הבנתי שהמשבר הזה הוא לא נובע מהגיל. זה לא עוד נקודת ציון שצריך לעבור בחיים. זה בדיוק השלב שאנחנו מספיק חכמות כדי להבין כמה התרחקנו מעצמנו, כמה גדול הפער בין מי שאנחנו באמת לאופן שבו אנחנו מתנהלות בתפקידים השונים. מצד אחד אנחנו נדרשות להיות אימהות למופת בעמוד התווך של הבית. תפקיד שדורש רגישות, הכלה, התחשבות. מהצד השני בקריירה אנחנו מצופות להיות משימתיות, החלטיות, אסרטיביות, אני אפילו אומר אגרסיביות. תשימו לב איך באמצעים קוסמטיים לחלוטין הרחיקו אותנו מהטבע האנשי שלנו. בסקר שנערך בין 2,000 נשים, מצאו שככלל נשים מרגישות שהן צריכות להתנהג יותר גברי כדי להתקדם בעבודה. אחת מתוך 4 העידה כי היא מתלבשת יותר גברי כיוון שהיא מאמינה שככה התייחסו אליה ברצינות. גם אם היא משוגעת כמוני על ורוד פוקסיה. 2 מכל 5 נשים מאמינות שהן צריכות להתנהג ללא רחמים על מנת לרכוש כבוד בעבודה. אם תהיתן איך דבק בנשים המנהלות הטייטל ביץ'. 1 מכל 2 מאמינה שהיא צריכה להתנהג ללא רחמים, מאמינה שבלתי אפשרי להיות נחמדה בעבודה ולהתקדם, ומחצית מהנשים מסתירות את הרגשות האמיתיים שלהם בעבודה. 1 מ-2 מעידה שהיא יוצאת לא פעם מהמשרד כדי לבכות, וקוראת לזה הפסקת סיגריה. אם תשאלו אותי, אני חושבת שהסיבה האמיתית שאנחנו משמינות לפעמים, זה כי אנחנו תוקעות את הרגשות שלנו כל כך עמוק בעזרת קרואסון שצולחת על המקלדת. ושימו לב, אם זה לא מספיק, אני רוצה להראות לכם משהו מטלטל במיוחד. גוגל הוציאו לפני כחודשיים מתקן אוטומטי של ניסוחים נשיים. זה פיצ'ר שמכוון לנשים ומתקן את הניסוחים במיילים כדי שיהיו יותר אסרטיביים. תבינו שאם הייתי כותבת לעובד שלי משהו כמו, שי היקר, אני מצטערת להפריע, אבל אני צריכה את עזרתך בכתיבת הצעה. כנראה שגוגל היה הופך את זה לשי, אני מבקשת שתכתוב את ההצעה ותניח אותה על שולחני עד הבוקר. גם בגוגל מניחים שהגבריות משתלמת ומרחיקים אותנו מהטבע הנשי שלנו. וגרוע מכך, מרחיקים אותנו מהפוטנציאל האמיתי שלנו. זה בדיוק היה הסיפור שלי. שנים של רצון להצטיין ואימוץ של דפוסים גבריים כדי להתקדם בקריירה הרחיקו אותי ממי שאני. אתם רואות את הפרדוקס? ככל שאימצתי יותר קודים גבריים, חשבתי כמו גם המנהלים שלי, שאני מוציאה מעצמי את המקסימום. אבל מה שגיליתי הוא שככל שהתחברתי יותר לעצמי, לעוצמות הנשיות שלי, כך ההישגים שהבאתי לחברה גדלו. שנים של אימוץ דפוסים גבריים מתוך אמונה שזה מה שיביא את ההצלחה, הביאו אותי להתקדם, אבל לא הביאו אותי לממש את ההישגים שיכולתי להביא. במקום שבו כל מה שהיה התפרק, לא הייתה לי ברירה אלא לחפש ולגלות מי אני. בעזרת מורים מדהימים שפגשתי בדרך, גיליתי את הכוח שבאותנטיות.
הרגשתי שגיליתי את מעיין הנאורים. התחברתי לשפע, ולא רק בכסף, גם בהצעות עבודה, ובעובדים חדשים, אפילו במחזרים, וגם בהחלקת הקמטים על הפנים. תאמינו לי, זה עושה את זה. אז מה זה אותנטיות? זו התנהגות בהתאם לערכים ולרגשות שלנו. פעולה מתוך מה שטבעי לנו, וללא קשר או השפעה של המצב החיצוני. המקור של המילה, תראו כמה יפה, הוא author בלטינית. ומה שאני הכי אוהבת בתיאור הזה, זה שאנחנו יכולות בכל רגע לכתוב את הסיפור שלנו ולחיות לפיו. אז מה אפשר לעשות? איך אנחנו יכולות להביא את עצמנו למצב אותנטי? סיפור אהבה. תנסו לזכור את זה ככה, אני הבאתי לכם כמה מהכלים שעבדו בשבילי. קודם כל, לשים מכשיר שמיעה וירטואלי ולהקשיב לבטן. היא יודעת, אתן יודעות שהיא יודעת. תקשיבו, מה הערכים שלי? מה התרומה הייחודית שיש לי כאדם בעולם הזה? אני גיליתי שהערך הכי חשוב לי הוא נתינה לאנשים בסביבתי. אז קבעתי לעצמי כלל שגם כמנהלת, אני תמיד אשים אנשים לפני תוצאות. ואני תמיד אסתכל קודם כל על שלוותם וחייהם של האנשים שסביבי לפני התוצאות שאליהם הם מגיעות. הדבר השני שעבד לי הוא להסכים להרגיש, אבל אחר כך זה לא מספיק. חשוב להראות איך אנחנו מרגישות. אתם יודעות, רום משבר המעלית, כשעובד היה נכנס אליי לבקש חופש כי הוא רוצה להפתיע את בת זוגו ביום הולדתה, לא רק שלא השתתפתי בשמחה שלו, או שאלתי מה הוא מתכנן, או איך היא תגיב, או איך יהיה, אלא הייתי פותחת את האוטלוק ומסתכלת לראות איך זה משתלב בלוח המשימות. היום אני מתעניינת בחיים של האנשים סביבי, ואני חולקת עמם רגשות. היום הייתי מפנה כל דבר אחר כדי שהעובד הזה יוכל לקחת את זוגתו, וגם הייתי מוסיפה לו רעיונות משלי. ואתם יודעות מה גיליתי? שכשהוא חוזר מהחופשה, אני מקבלת מכפיל כוח ששום בונוס לא היה יוצר. לימדו אותנו שאהבה היא מילה גסה, ואין לה מקום כשמדובר בעבודה. אבל האהבה היא הבסיס לקיום שלנו, והיא צריכה להיות נוכחת בכל מקום. אהבה היא לא רק שטוב, לכולנו יש משברים, גם למנהלות, אבל אנחנו מקפידות להסתיר אותם שמה נתפס כחלשות. זוכרות את המעלית? אני לא יכולתי להרים את היד ללחוץ על הכפתור, אבל ברגע שנפתחה הדלת של המעלית ונכנסתי לחדר הישיבות, הסתרתי את הכאבים הפיזיים שלי, נתתי את השואו שלי, והמשכתי עוד חודשים ארוכים לא להראות את הקושי שלי ואיך אני מרגישה. אז היום אני חולקת קושי באותה מידה כמו את הטוב, וזה לא מעלה או מוריד מהעוצמות שלי בעבודה ובכלל. אם כבר, זה מביא את הצוות ואת האנשים סביבי לעזור ולהתגייס יותר. עוד כלל חשוב. תחליפי את איך אני נראית באיך אני מרגישה. אנחנו עסוקות במה יגידו, ואני למדתי שלא רק שזה לא מועיל, זה גם הורס לנו את הסקס אפיל. הבנתי שאין סיכוי שכולם יהיו מרוצים ממני, אז ויתרתי מראש. ויתרתי על הניסיון לאזן או להשיבות בין התפקידים השונים בחיים שלי. הרגשת השלמות נובעת מיצירת סדרי העדיפויות שלי ובחירה מלאה. את המה יגידו, השארתי מאחור. ולבסוף, בואו נוותר על המשקל. זה ממילא לא עוזר. בואו נחליף אותו בבסת זיוף. לכל אחת מאיתנו יש מדדים אישיים לאותנטיות שלה, רק צריך למצוא אותם. אני פיתחתי דרך לדעת מתי אני מתרחקת מעצמי על ידי הקשבה לגוף שלי. כשכואב לי ולו במעט בצוואר, אני יודעת שאני בחוסר אותנטיות ואני צריכה לעשות ריפרש. לעתים קרובות אני נשאלת מה המחיר שיש להתנהלות הזו. אחרי הכל אני מנהלת, אני מחויבת לשורה התחתונה. אני יכולה להעיד שכשאני מחוברת לעצמי ופועלת באותנטיות, התוצאות טובות מתמיד. הצוות שלי מלא מוטיבציה, יש לי מערכות יחסים נהדרות ומפרות, הלקוחות נאמנים, הספקים משקיעים וגם בעלי המניות מרוצים. אתן יודעות, אנחנו חיות בעולם מלא מתח, בחלקו הוא נובע מהפער בין מי שאנחנו למי שאנחנו מנסות להיות. זה מצב שדורש השקעה ואנרגיה רבה בניסיון מתמיד לממש איזו הבטחה של מישהו אחר. אני מאמינה שלכולנו החובה לחיות את החיים שנועדו לנו,
מתוך העוצמות הטבעיות שלנו, ואני מקפידה לחיות ככה היום. כמו שתיארתי, את השינוי הפנימי הגדול בחיי עשיתי מתוך משבר, ואני לא לבד. מחקרים מראים שמשברים הם אלו שמובילים אותנו לשינויים דרמטיים. ועדיין אני אומרת, למה לחכות שיהיה רע? בחרו לעבוד על האותנטיות שלכן החל מהרגע הזה. כך תוכלו לחיות חיים מלאים, מצליחים ומאושרים יותר כבר מהיום. תודה.